יש לנו עבר משותף ארוך מאוד. התלמידה שלי, משנה ראשונה שהתחלתי ללמד במדרשת לינדנבאום, זה היה שנת 91, כן? ועדיין יש לה את האנתוזיאזם שהייתה לה אז. וזה היה אחת I'm just going to say it, one of my favorite students of all time. כן? ושמענו על קשר פה ושם לאורך השנים, וכשהתחלנו את בית המדרש בצורה של לימוד של פעם בשבוע, אז רחל ומיש מצאו אותי, כן? ורצו להמשיך ללמוד ביחד. אז אני עכשיו, it's coming around, עכשיו אני מאוד שמח להציג את רחל בפני התלמידים, ושהיא תספר בעצמה על מה היא עושה, וגם איך ההסמכה השפיעה על הטראג'קטורי שלה. אז רחל, בבקשה. Thank you so much. Wow. אז ראשון, אני לא כל כך אוהבת לדבר על עצמי, אז אני אנסה כי ביקשו ממני, וגם העברית שלי לא הכי טובה, למרות שאני חייתי פה כבר יותר מ-20 שנה, אולי 30 שנה כבר. אני חי בעולם של דוברי אנגלית, וזה יותר נוח לי, אולי כי יש לי ליקוי למידה, וזה משפיע על הדקדוק שלי, אבל אני אדבר בעברית, אין בעיה. וכאשר חשבתי על מה שאני רוצה להציג, אני גם חשבתי על היסטוריה. רציתי לספר לך מה שכבר רבקה סיפר, שאני כאשר קיבלתי תואר ראשון בברנרד קולג' בניו יורק, ומיד אחרי שגמרתי חזרתי לארץ ללמוד במדרשת לינדנבאום, שאז אולי היה מכללת ברוריה, אני לא זוכרת מתי קיבלנו את השם לינדנבאום, שכבר הייתי שם שנה וחצי, ואחרי חזרתי מהאוניברסיטה, היה תוכנית שקראו לזה מתמידות ברוריה, של נשים שכאילו יותר מבוגרות מהנשים שהם היו בני 18, ושמענו שנקבל כאילו מורה חדש בתוך התוכנית, תלמיד חדש, המנהל סיפר לי שכל הזמן הוא רצה שרב הפטר יבוא ללמוד, אבל הוא היה רווק, ולא רצה להביא רווק למדרשה של נשים, אז אחרי שהוא התחתן עם בתיה, הביאו אותו ללמוד, ואני חושבת שלמדנו ביחד אולי 2-3 שנים, אני לא זוכרת בדיוק, אני זוכרת כאילו פרק בן תומר המורה בסנהדרין, ולמדנו גם, אני חושבת הלכות נידה ביחד, נכון. ואז אני רציתי לעבור ללמוד גם במדרשת של לינדנבאום וגם בתוכנית שהיה במכון הרטמן, שהיה להם בית מדרש. אני לא יודעת אם אתה זוכר את הרב הפטר, והיה לנו שיחות נפש ארוכות, כי אתה חשבת שזה יקלקל אותי, ו-I'll go off the דרך. I was right. ואיך אני יכול ללמוד במכון הרטמן, ואז זה כאילו, זה היה, הייתי סך הכל במדרשת לינדנבאום 4.5 שנים, יכולתי ללמוד בבית מדרש בהרטמן שלא קיים היום, שהיה בית מדרש של דתיים וחילונים, ונרוץ מהר קדימה 20 שנה, ואני כבר מורה במכון פרדס, אני מורה עדיין שם במשנה, גמרא והלכה, וזה היה בתקופה מהרת התחיל לתת צמיחה לנשים, והם היו הראשונים כאילו, וכמה וכמה מהתלמידות שלי התחילו את התוכנית הזה, והתחלתי להרגיש טיפה לא נוח, חשבתי בתוך 20 שנים האלו, כאילו הנושא של מעמד האישה בהלכה זה הנושא הכי קרוב לליבי,
ועבדתי ולימדתי וכתבתי על הנושא הזה, ואז אני הרגשתי שאולי אם זה מתחיל לקרות, שאנשים יכולים לקבל שמחה, אני צריכה להיות חלק מזה. אבל היה לי כמה הסתייגויות, וזה היה קשה לי להחליט אם זה מה שאני רוצה לעשות, משתי סיבות. סיבה ראשונה, כי כל כך הרבה שנים עברו שחשבתי, אפילו לא חלמתי שיש אפשרות לנשים לקבל סליחה בתוך העולם האורתודוקסי, בתוך העולם ההלכתי. אני, how do I say this nicely? אני קצת לעגתי על הנושא של סמיכה, כאילו בתוך המוח שלי, כי היה לי כל כך הרבה חברים גברים שהתחלנו ביחד, היינו בתיכון ביחד, אני מרגישה כאילו אנחנו שווים, והם עשו אולי את ה-70 שאלות של בשר וחלב, שליסה והתר של זלמן נחמיה גולדברג, וקיבלו את התואר. לא שאני חושבת שזה לא חשוב ללמוד את זה, אבל I used to call it mail order סמיכה. ואז אחר כך כולם קראו להם רב, והם קיבלו כל כך הרבה כבוד, או היה לי ידידים שעשו אחד או שתיים מהבחינות של הרבנות, והרבנות נותנים, כאילו, אם עברת במציאות, אבל היה לי מישהו כאילו בתוך הסביבה החברתית שלי, שהוא קיבל עבר בקושי את המבחן, ואחר כך הוא היה רב, ואני הרגשתי כל כך לא נוח עם התואר הזה, כי לא יכולתי לקבל את זה, אז אני ללדתי את זה וזלזלתי בזה, ואז פתאום לחשוב שאני עכשיו אעשה את זה היה טיפה קשה לי. הדבר השני שהיה קשה לי, זה כי עד לפה רק היה אופציה של מהרת, אני חשבתי אם אני אקבל הסמכה, אני באמת רוצה לקבל את זה מבן אדם שאני מכבד אותו כתלמיד חכם, אני לא רוצה לזלזל באנשים שהם במהרת, אבל שרה היה התלמידה שלי, וג'ף שאני מאוד מאוד מכבד אותו, אני מרגישה כי אנחנו שווים באיזושהי צורה, ואבי וייס אני מאוד מאוד מכבד, אבל הוא לא היה חלק מהתוכנית החינוכי שם, ואני הרגשתי אם אני אעשה צעד כל כך חשוב כזה, אני באמת רוצה להרגיש שאני עושה משהו עם בן אדם שאני באמת מכבד כתלמיד חכם ומכבד כאיש המסורה, ואז שמעתי מהחברותה שלי מאיש אמר כסוי, אני לא יודעת איך היא שמעה, שרב הפטר מתכוון לתת סמיכה גם לנשים. באמת רב הפטר אני לא הבנתי את זה בהתחלה, והתחלנו ללמוד ביחד שנתיים, ואני כל הזמן לא ידענו אם בסוף נקבל תמיכה, למרות שהוא אמר את כל הזמן, אני לא האמנתי, כי זה באמת, אז היה צעד כל כך גדול, וכל כך משונה ממה שקרה בעולם שלנו, שאני אפילו לא סיפרתי להורים שלי, ולא סיפרתי להרבה, רוב החברים שלי שאני לומדת איתו, וזה רק היה כאשר באמת הגענו לסוף, ופתאום כאילו עשינו הזמנות שחשבתי וואו יהיה טקס וזה יקרה, ובגלל שבאמת לא האמנתי שזה יקרה, לא חשבתי מה יהיה השלכות לזה. אני יודעת שזה נשמע טיפה מוזר, אבל לא ידעתי מה יקרה, והיה לנו את הטקס, ופתאום זה היה בדף הראשון של עיתון הארץ, תמונה שלנו בדף הראשון עם כותרת שנשים קיבלו סמיכה בעולם האורתודוקסי, ופתאום זה היה בכל מקום, וכל מיני אנשים התקשרו אליי ודיברו אליי, I wasn't prepared at all, at all.
הדבר הראשון שהיה כל כך יפה, זה היה השמחה שהיה לאנשים. אנשים שלא הכרתי ואנשים שכן הכרתי, כמה שמח הם היו שיש דבר כזה חדש, ושיש מקום כמו הראל וכמו רב הפטר, שלקח את הצד הזה, people were just joyous, וזה היה מחמם את הלב שלי. הדבר שני שהיה יותר קשה לי, שלא חשבתי על זה, כי לא באמת האמנתי איך זה נראה בפועל, זה התואר. ובעיניי, מהנקודה הראשונה, אני חשבתי שהתואר צריך להיות רב, כמו שהחלטנו ביחד, או רבי, ואולי זה בגלל שאני נולדתי דוברי אנגלית, and the word never was gendered for me. It was gendered כי הבני אדם שקיבלו את התואר היה גבר, אבל אני לא חשבתי על התואר בשפה שיש לו מגדר לגבי התואר. זה היה כמו דוקטור או רב או פרופסור שלא היה קשור למגדר. ואני באמת, למרות שאני מאוד מכבדת נשים אחרות שעושות בחירה אחרת, אני לא רציתי את התואר רבנית או רבה, אני רציתי את התואר רב, ולא חשבתי גם איך זה ישפיע על חיי. אני זוכרת, זה היה ישראלי חילוני שאמר לי, את לא רוצה להיות שגיאות כתיב. You don't want to be a grammatical mistake. אני לא מרגישה כמו grammatical mistake. ואז אני ניסיתי לטעון, כאילו גולדה מאיר היה ראש הממשלה ולא ראש הממשלה, וכל מיני דברים כאלה. אז זה היה פן אחד, כאילו שזה קשה לישראלים להבין בבחינה תחבירית או דקדוק את התואר. ודבר שני שלא חשבתי עליה, שעדיין משפיע עליי היום, זה רוב החיים שלי, לפני שקיבלתי את התואר, כמו שאני סיפרתי לכם, אני עבדתי למען מעמד האישה בתוך ההלכה. ואני כותבת ואני מדברת, והאוכלוסייה שאני מנסה לשכנע או להיות בשיח איתם, זה העולם האורתודוקסי והעולם ההלכתי. ובום, אם שומעים רבי אק שהיא אישה, ישר חושבים שאני לא קשור לעולם האורתודוקסי. ולפני שאנשים יכולים לפגוש אותי, הם כבר חושבים כל מיני דברים עליי, שאולי נכונים או לא, אבל זה משפיע איך אני מקבלת, כאילו איך אנשים מקבלים אותי בתוך האוכלוסייה. אני כבר עשה בחירה שעושה את החיים שלי יותר קשים, שבחרתי לא לכסות את ראשי למרות שאני נשואה, שזה היה בחירה הלכתית אני חושבת שאני עומדת בתוך העולם ההלכה עם הבחירה הזאת, אבל זה כבר עושה אותי מבחוץ, ואז זה היה עוד שלב או פן שעושה אותי יותר מבחוץ. זה היה מאוד קשה בשבילי, ועדיין קשה, ולפעמים אני קצת מתביישת להגיד, לא לזלזל בסמיכה הזה, לפעמים תלוי באיפה שאני צריכה להציג או לתת הרצאה או לדבר, לפעמים אני מבקשת מאנשים שמפרסים את זה, לכתוב את השם שלי רק עם רש וצ'ופצ'יק או R ונקודה, ואז אני מבקשים גם אם יש אנשים בתוך הפאנל שגם כל אחד, לא תלוי במגדר, שכל אחד יקבל את הרש הצ'ופצ'יק הזה או R עם הנקודה הזה, כדי שאני לא צריכה to out myself, אם זה תלוי באוכלוסייה, שאני, Rav Hefter, I sometimes feel very bad that I'm like mizalzeling in your smicha when I do this, and I really feel torn. You don't have to feel that way. So I feel very torn, because אני כל כך גאה בסמיכה הזה, ואני גאה בהחלטה שלי להשתמש בתור הרב, מצד שני, באמת לא חשבתי כמה זה יסבך את החיים שלי.
זה רק אחרי שאנשים מכירים אותי, ואז אני מספרת להם, אז זה יכול להיות שונה. בארצות הברית זה הרבה יותר קשה, כי הם כל כך אוהבים תואר בארצות הברית. It's like rabbi this and rabbi that, ואז הם קוראים לי רבי ברקוביץ, שזה אני חושבת שזה הסבא שלי, וזה כל כך קשה לי, בסדר. אז זה סיפור ארוך על איך הסמיכה הזה משפיע על חיים, ואז אחרי זה אני רוצה לספר לכם טיפה על עולם, איך אני מתייחסת לעולם ההלכה, ואיך זה, הסמיכה הזה מקשרת לזה. אז הסבא שלי הוא הרב אליעזר ברקוביץ, שאני לא יודעת אם אתם מכירים אותו או לא, אם לא כדאי לכם להכיר אותו. כמה מילים עליו למי שלא מכיר כמו שצריך. Okay, wait. I know you can talk about it for hours, but I know, I'm gonna just want to put something in the chat so we can have, I'm gonna use some sources. Hold on one second. How do I do this? Okay, I'll share these as well. Something to chat. הסבא שלי נולד בטרנסילבניה בהתחלה המאה ה-20, ואז הוא עבר לגברניה ללמוד בישיבה, הוא היה פרנקפורט על מיין, ואז הוא עבר לברלין, ובברלין הוא הייתה באוניברסיטה ברלין וקיבל את הדוקטורט שלו בפילוסופיה, ובאותו זמן הוא למד בישיבת הילדרשיימר עם הרב ויינברג, וזה איפה שהוא קיבל את הסמיכה שלו, והוא היה אחד מהתלמידים המובהקים של הרב ויינברג. You know what I can share? Wait, I'm going to share something. I didn't think to share this, but give me 1 second. There you go. You want to share your screen? Yeah, but wait. I just want to find the thing. I didn't think that I would share this, but I should share this if I'm talking about my grandfather, because it's better not to talk about me and to talk about my grandfather. Wait a second. Where is it? Here, maybe it's this. Okay, let's try this. Can I share my screen? I'm going to try. Let's see if I can do this. Wait, give me 1 second. I'm sorry. I apologize, everyone. I'm being silly. I should open this. Share screen? Yeah, I think so. I think I can. Hold on. Yeah, yes, you can. Okay, here. If you want to see what my grandfather looks like, this is my grandfather. How do I don't know how to do these things. I'm really bad at it. This is my grandfather. It's really cute. That's my grandmother. And so this is Rav Weinberg. And this is Rav Weinberg, and this is my grandfather and Hildesheimer. Oh, I didn't realize what I'm doing here. Anyway, wait, this is not what I want to show you. Here, but this is my grandfather's shul that was on the morning of November 11th, as I was going about to Shacharit in the service in the Petzolazzi-Strasse in Charlottenburg, Berlin. The telephone rang and I was warned not to approach, and that the Nazi SA group was set on fire during Kristallnacht. But this is not what I want to show you. This is the shul when I went there. I did all this to show you the following. I taught faith after the Holocaust in my grandfather's shul. This is what I wanted to show you here. So if you've heard of Rav Weinberg and you've heard of B'Shamatim al Sifro Sridei Ish, הסיבה שהוא קרא לזה שרידי אש, כי שמו כן הוא, שרידי, כאילו רב ויינברג נשאר עם התלמידים שלו בברלין, ורק כשהוא יצא הוא לא יכול להביא שום ספר ושום דבר איתו, כל מה
סירד אחרי המלחמה, זה מה שסבא שלי יצא מברלין, הוא הלך לרב ויינברג וביקש לקחת מחבילת הכתבים שלו, שהסבא שלי, שהוא יצא מברלין עם האבא שלי שהיה בן 2 והדוד שלי שהיה אולי בן 4 ואשתו, הוא גם לקח את המזוודה הזאת של השו"תים של שרידי אש, ואחרי המלחמה שהם פגשו שוב, הוא החזיר לו את זה, וזה רק הכתבים האלה שהסבא שלי, whoops, that is not what I wanted to happen, and now I don't know how to go back, because I'm very bad at these things. Escape. Sorry. That רק המזוודה הזאת שהוא הציל זה מה שנשאר מהדברים שהוא כתב לפני המלחמה. הוא נותן תודה לסבא שלי, אבל באמת לפי הסבתא שלי, שהיה את הבליץ בלונדון, כאשר כל הפצצות, והיא אמרה, היא צריכה לרדת לתוך הטוב סטיישן, the subway station, שזה היה מקלט, היא אמרה, היה לי 2 ילדים קטנים, וגם המזוודה הזאת, כל זמן הצלחתי לשלפת to the tube station, אז אני לא יודעת אם הוא היה צריך לתת תודה לסבא שלי או לסבתא שלי, אבל פה בהתחלת הספר הוא נותן לו תודה, וגם כמה מהשו"תים שבתוך הספר זה על שם של הסבא שלי שהוא כתב אותם, ואני I'm like so blessed that I actually have the volume of the שרידי אש, שהשרידי אש כתב כאילו שהוא חותם ונתן לסבא שלי. Okay, I'm stopping the share. That was, I don't know, I wasn't planning on telling you all that, but it makes me excited, so I tell it to you. But מה שהכי חשוב זה about my grandfather is, אחרי, כאילו, בגלל שהוא היה לו, he had a דרכון, a Romanian דרכון, זה סיבה הוא יכול לצאת מגרמניה, הוא עבר לאנגליה, ואחר כך לאוסטרליה, ואחר כך לארצות הברית, ואז ב-76 הוא חזר לארץ, איפה שהוא היה עד מותו, ובתוך החיים שלו הוא כתב 19 ספרים ויותר מ-50 מאמרים, על כל מיני נושאים הלכתיים, נושאים פילוסופיים לגבי השואה ונושאים פילוסופיים בכלל. אני רוצה לשתף אתכם בהתפיסה שלו לגבי ההלכה, שהוא כתב גם דברים בעברית, אבל אני, בגלל שאני דוברי אנגלית, יותר מקשר למה שהוא כתב באנגלית. He published in 3 different languages, גרמניה, עברית ואנגלית. Here, I will do the share. As now, I want to do this. אז זה מה שאני שמתי בצ'אט, שבאמת התפיסה שלו להלכה, זה התפיסה שאני מתקשרת אליו וחיה את החיים שלי. הוא כתב ספר שקוראים לו Not in Heaven, The Nature and Function of Halakha. Do I need to translate or I can just read in English? Yeah, you can read in English. Okay, thank you. שבאמת יש ספר בעברית שיותר כתוב ללמדן. לא בשמיים. Yeah, but I think it's called Halakha Kochav Tafkida. I think, yeah. It's not a translation. There's a Hebrew also of this. He says, Halakha is the bridge over which the Torah moves from the written word into the living deed. It is the wisdom of Torah implementation in the daily life of the Jewish people. It renders Torah into Torah Chaim, the living, teaching, and relevant law. The essence of the oral law is the halakha, as the root of the word indicates, haloch, to walk, to go. Halakha teaches the way along which the Jew is required to walk in accordance with the Torah. Halakha is the application of Torah to life, but since there is no such thing as life in general,
since it always is a certain form of life at a specific time in history, in a specific situation, Torah application means application to a specific time in a specific situation. The result of this process I call halachic Judaism. As this is in a nutshell, Mashahu Ma'amin, Al Harayon Shel Torat Chaim, שההלכה כל הזמן צריך להתפתח, אפילו לשנות, ולשאול מה קורה היום בחיים של העולם היהודי, בעם ישראל, ומה הבעיות שעוברות להם. He says the word is eternal because it has a word for each generation. One can find the word that has been waiting for this hour to be revealed only when faces the challenges of each new situation in the history of the generations of Israel and attempts to deal with it in intellectual and ethical honestly. Alas, those who have the authority, they do not teach the word that it was intended for this hour, for this generation. If they have the authority, this is my favorite line ever, they impose the word meant for yesterday and thus mishearing the word that has the internal validity of the Torah. Sorry, this was the word that the eternal validity of the Torah was planning for today, for this generation, for this new hour in the history of the Jewish people. זה דבר שכל החיים שלו הוא כאילו באמת כאב לו, שהוא חשב שהעולם ההלכתי היה, in some ways they were stuck in the past. He wrote the phrase, they had become Karaites to the written oral law, and that everything is just what's written in the book. V'lo mikasher labayot she'ovrot l'am Yisrael, b'rega shehem. This, we'll skip for 1 second. אחד מהדברים הוא עבד עליו כל החיים שלו, זה היה הבעיה של העגונות, והבעיה שנשים שלא יכולות לקבל גט. ב-1966 הוא כתב ספר תנאי בנישואים ובגט, ההסכמה שלו כתוב על ידי הרב ויינברג, וזה היה ספר שבאמת מישהו ביקש מהרב ויינברג לכתוב, והוא המליץ שהסבא שלי יכתוב, אבל אחרי שהוא מת אני מצאתי כמה מהמכתבים שהיה ביניהם, שהם כל הזמן רק כתוב בעברית אחד לשני, וזה כמה משפטים שהוא כתב שאני באמת חושב, מראה את הרעיון שלו, הוא כתב, אני מאמין באמונה שלמה שיש פתרון, זה לגבי העגונות, מפני שאני מאמין באלוהי ישראל ובתורת. Hello? הוא לא דאג שאם מסתכלים על בעיה שקיים בעולם ההלכה, שזה אומר שאתה חושב שאין פתרון, או התורה אין נצחית, זה דווקא ההפך. כדי שהתורה יהיה נצחית, זה חייב שההלכה יהיה לו משהו להגיד על כל נושא חדש שעולה בעולם. והוא לא היה מפחד גם להגיד שהעולם והדעות של העולם משפיע על איך שאנחנו תוספים מה שההלכה צריך להיות. ב-1976 he published Crisis in Faith, והוא כתב שם הפרק על מעמד האישה. ופעם אחרי מותו, אני חשבתי על זה אם מסתכלים בכל הספרים, בכל המאמרים של הסבא שלי, כל הזמן היה לגבי שנים ארוכות דברים על מעמד האישה. הוא כתב 2 מאמרים בעברית על הנושא, היה פרק בספר הזה על הנושא, היה גם פרק בתוך לא בשמיים על הנושא, הוא כתב את ספר שלם על בעיה של העגונות, והספר האחרון, שאני לא הבאתי ציטוט פה משם, זה היה ספר האחרון שהוא פרסם לפני מותו בהתחלת ה-90, that was called Jewish Woman in Time and Torah, כבר שומעים מהכתוב את
crazy title? Koteret. The koteret. Sorry, that was weird. The koteret, the idea that time affects Torah and your perception of Torah. ופעם חשבתי, like, למה בן אדם בשנת ה-80 שלו כותב על מעמד האישה? סבא שלי היה לו רק 3 בנים, לפעמים אני מוצאת אנשים שכותבים דברים, יש להם בת, הם רואים, ומה שאני הבנתי אחרי הרבה זמן שחשבתי על זה, זה היה האמונה שלו בתוך ההלכה, וזה שהוא חשב שאני צריכה לראות מה הבעיות, איפה העניינים שההלכה צריך לדבר עליהם בתקופה הזו, שגרם לו, שזה נושא היה מאוד מאוד חשוב לו. In 1976, he wrote, in addition to the legal status of the woman, a new concern that agitates many of us today is the religious status of the woman in the daily life of the Jewish community. This truly is a contemporary problem resulting from radically changed intellectual, social, and economic conditions. The concerns deal with what should be the place of the contemporary Torah observant woman who adheres to the rules of halakha and the religious lives of the community. Right? I don't want to. Well, I guess I have time. Many of these women are well educated at colleges and universities and have broad and often highly specialized secular education. But in 1976, there weren't that many places for women. Is it conceivable that they should continue to be excluded from any serious study of Torah and Talmud and other disciplines in the study of Judaism as they were in the past? What is bound to be the quality of Jewish life in the homes and the communities if intelligent, mentally alert women, otherwise fully involved in the moral, political, and social economic issues of the day, should be, as a matter of religious principle, relegated to the status of ignoramus within the realm that they ought to have their spiritual and religious roots, the realm of Judaism? Is the woman of today, who intellectually, socially, and often professionally too, is indeed the equal of her husband, to remain only a passive participant in the daily religious life of the Jewish community, often only the spectator to Judaism, which apparently is essentially a male concern and responsibility? Once again, we have reached a juncture at which the comprehensive ethos of the Torah itself strains against its formulation in specific laws. It is, however, the very essence of the halakha to be responsive to such a strain, and by its resolution to bring about an even richer realization of the Torah itself. Not only is the status of the woman at stake, but the status of Judaism itself. For if in its application it could not do full justice to the Jewish woman in her present state, as she is longing for participation in the drama of Jewish realization in accordance with her capacity and spiritual need, its form of such application becomes itself highly questionable. Those who understand the true nature and function of halakha are committed to halachic Judaism, cannot accept such a suggestion. With unreserved openness and sensitivity to the genuineness of the problem, with faith in the vitality of halakha, with humility and yet with intellectual courage, the necessary halachic work will be accomplished that will define the status of women anew, justly and meaningfully. As פה הוא באמת אומר שזה לא רק הבעיה של האישה ומה מעמדה, הוא רואה את זה שזה הבעיה של כל המסורה של עולם ההלכה. כי אם ההלכה לא יכול לטפל בבעיה הזה, הוא אומר, בשבילו זה אומר שההלכה לא נצחית. ושהקול של האל לא משפיע בתוך העולם בעת הזאת, בנקודה שהעם צריך אותו. I like this, so I'm just sharing it. Matati, that this is a letter to the editor. זה היה בסביבות 85, שזה היה שהנושא של תפילות נשים עלה על הפרק, והיה 5 ראשי ישיבה באוניברסיטה, ישיבה יוניברסיטי, הם כתבו כאילו תשובה, מאמר מאוד ארוך, להגיד איך תפילות נשים באמת מחוץ לקנון הדתי. ואז Jerusalem Post had an article about it. ואז הסבא שלי כתב את המכתב הקצר הזה.
I read with great interest your article of September 11, Orthodox women fume at rabbis. One may no longer remain silent. I've read carefully the response of the 5 Talmudists at Yeshiva University forbidding prayer services for women. I wish to state unequivocally that their so-called tshuva has nothing to do with halacha. This is my favorite line. People will have to realize that knowledge and understanding are not identical. One may know a lot and understand very little. There may be a great deal of orthodoxy around. Unfortunately, there is only very little halachic Judaism. The ההפרדה שעושה בין האורתודוקסיה וההלכה או היהדות ההלכתית זה מאוד מעניין בשבילי, וזה דבר זה דבר שבחיים שלי באמת מאוד קשה, כי I want to say the gold standard, זה להיות אורתודוקסי, וכל הזמן חשבתי שאני בתוך הקהילה האורתודוקסי, וזה היה הזהות שלי, למרות שמה שאני רואה יותר בארצות הברית וגם פה בארץ, אני יותר ויותר מבינה על עצמי, שכנראה אני לא אורתודוקסי, I'm a halachic Jew. בדיוק ההבדל שהוא עושה, כי אני לא אוהבת לשחק ולעשות את המשחקים שכנראה צריכים לעשות בתוך העולם האורתודוקסי, וזה לפעמים מאוד קשה לי to embrace this זהות about myself, כי אני לא יודעת בדיוק איך לתאר למה זה כל כך קשה לי, אבל זה כן קשה, ואני לפעמים חושבת שאולי כאילו אם האורתודוקסיה, עם ברחבות כאלה, איך הם מסתכלים עליי, כנראה אני לא חלק מהם, אז למה זה כל כך קשה לי להיות לא חלק נפרד, אבל זה האמת, זה עדיין כואב בתוך נפשי. I want to say one other thing, ואז you can ask me questions, שסבא שלי כתב, וזה דבר שאני מתמודדת איתו, ואם אתם, כאילו הדרך שלכם להיות רבנים, וגם אני מקווה פוסקים, אני חושבת שזה מאוד חשוב. He writes, the halachicist recognizes the will of God as expressed in the Torah. He is wholly committed to the law and the teaching of the Torah. But in the mutuality of the covenant, the responsibility has fallen to him to take upon himself the risk of determining, in the light of the totality of Torah teaching and living Torah, the manner in which the will of the other party to the covenant is to be realized in a specific situation. Ultimately, he has to do that in the dependence of his own Torah-imbued conscience. This is our share in the covenant, the existential component of our participation in it. Loyalty to the Torah, the divine partner to the covenant, demands that we accept the responsibility, notwithstanding the risk involved in the subjective aspect of our participation. Only thus may the generality and abstractness of the written Torah be transformed into Torah Chaim, its realization in whatever situation the Jews may find themselves in the course of history. Hu me'amin sheyesh brit and partnership bein Har'el v'bnei Adam v'haposek v'ha'ish or isha eshet halacha hi tzad echad b'toch habrit hazeh וזה בא לידי הבן אדם שפוסק הלכה להביע את הברית הזה בתוך העולם הזה בריאליה שמה צריכים בעולם בנקודה הזאת בחיי עם ישראל, והוא מדבר על זה שהוא רואה that there's a risk involved, והנה פה הוא מדבר על שצריכים, you need courage to do this. The method of teachers and followers of halachic Judaism has adopted today is that of persuasion. The task is twofold. First, one has to interpret the teaching and the meaning of this searching, questioning, and doubting contemporary Jew. This has to be done from the classical sources of Judaism and halakha. The task requires Talmudic scholars of a high order, but scholarship is not enough. The scholar has to be familiar with the spirit of the times, understanding its intellectual and emotional precautions. Thus may be able to meet the challenges of each new day significantly.
Secondly, one has to restore halakha to its original function in structuring with the problems of the day. Halakha must once again reveal itself with wisdom of the feasible, giving priority to the ethical. This requires that the halachic teachers accept personal responsibility for their decisions as demanded in the Talmud itself. They ought to do so by following the advice of Rabbi Abraham, the son of Maimonides, freeing themselves of all Karaite inclinations and treating the principles and cases of the Torah Sheba'al Peh only as examples, to derive from them the ability to rule in each new case as the Dayan has seen with their own eyes. This issue, הנושא הזה, על איך הפוסק צריך להפעיל, והאחריות הגדול שיש לפוסק להחליט הלכה במצב או בעניין חדש, שמעלה לעולם חיי עם ישראל. And how do you say courage in Hebrew? The אומץ, האומץ שצריכים, יש ציטוט אחר שהוא מדבר על courage שלא הבאתי, האומץ שצריכים לעשות את זה, זה דבר שאני מתמודדת פה כל היום. כי לפני שקיבלתי סמיכה, היה שנים אנשים שאלו אותי שאלות, ועניתי על אותם לפי מקורות, אני אמרתי, כתוב פה כך, כתוב כך, כאילו אפשר לעשות ככה כי כתוב ככה, וגם שכתבתי, רוב הדברים שפרסמתי וכתבתי הם על מעמד האישה, החלטתי לכתוב בצורה לא פשוט, כמאמר שמעלה את כל האופציות, ואני הסברתי, כאילו, אם קוראים יכולים לראות אולי מה האופציה אני חושבת שהכי טוב, אבל בגלל שהרגשתי שאני משחקת כאיזשהו משחק, שאני רוצה שינוי ואני לא רוצה לחוץ יותר מדי, אני לא הבעתי את דעתי בצורה מפורשת. ומאז שקיבלתי סמיכה, אני רואה שאנשים באים אליי עם שאלות יותר עמוקות, שאי אפשר לענות עליהם רק לגבי, כאילו כתוב פה כך וכתוב פה כך, צריכים באמת לחשוב על החיים הפרטיים, על מה אני חושבת לגבי האתיקה, ואני באמת מרגישה, I don't talk about this often, but אני חושבת שאתם מקום לדבר על זה, I feel scared sometimes, אני ממש מפחדת לקחת את האחריות שאנשים סומכים עליי, ולפעמים אני רוצה להגיד משהו יותר רדיקלי, כאילו אני מתעסקת הרבה עם הקהילה הלהט"בית, ויש לי הרבה תלמידים that are queer, ואני חושבת שזה, עם מעמד האישה, שזה עדיין בעיה, אבל if that was the נושא שסבא שלי חשב שעובד לפני העם היהודי החלטי עכשיו, היום אני חושבת שזה הבעיות של הקהילה הקוויר, וזה מקום שצריכים לתת משהו חדש, ולתת משהו חדש. ואני מנסה לעשות את זה כאשר אנשים באים איתי בפרטיות, לתת תשובה שאני באמת חושבת takes the Torah consciousness והאחריות של התורה ובפרות, אבל גם מבינה מה חדש שאני מבינה בתוך העולם שקיבלתי מהעולם הלא תורני, וזה דבר I have to push myself sometimes to say it's my responsibility to say something. זה מאוד קשה לי לעשות, because I'm scared. I feel like I could cry. I'm on the couch here. I'm scared because אני לא רוצה לבזבז בהלכה, או בקול של תורה, ובצד שני, אני מרגישה שיש כל מיני מקומות שיש כל כך הרבה כאב, ושאם מסתכלים על בן אדם כברא בתוך צלם אלוקים, צריכים שיהיה תשובות אחרות בתוך ההלכה. אני רואה את זה בעולם של מעמד אישה, אני רואה את זה בעולם הלהט"בית הדתי, אני רואה את זה גם לגבי
בגרות ומיניות ואוננות וכל מיני דברים, כאילו אוננות גברים זה נושא שמאוד בעייתי בתוך ההלכה. אני רואה כל מיני מקומות שצריכים קולות שיגידו משהו יותר רדיקלי, ואני לא יודעת לפעמים אם אני יכולה להיות הקול הזה. אני לא יודעת אם אף אחד ישמע אותי. אם מישהו בא בי בפרטיות זה עדיין קשה, אבל זה דבר שאני מתמודדת בו, ואני אקח את המקום הזה להגיד לרב הפטר תודה על דבר אחד. אני לא יודעת בדיוק איך אתה הרגשת לפני שהקמת במדרש הראל. אני יודעת שהתמודדת עם הרעיון הזה של העולם האורתודוקסי ומחשבות לגבי התקלות התורה, אבל אני לא יודעת אם חשבת שאתה עושה משהו רדיקלי או חדש, או אם הצטרכת לעשות את הצד הזה החדש, כי אני מאמינה שעשיתי את זה, כי אתה האמנת שצריך לעשות את זה, ואני לא יודעת אם אתה הרגשת שזה דבר that takes a lot of אומץ and a lot of courage, אבל אני כל כך מודה לך על האומץ שעשית את זה, כי זה צעד שהיה, בנקודה שעשית את זה, it was פורץ דרך, ועכשיו אני רואה שיש כל מיני אנשים שיעברו ויהיה לכם את הסמיכה שלך שאפשר לשנות את העולם. And I really, I'm going to say it in English because it's so, I can't tell you how much I appreciate being your student. I know that we haven't been in touch so recently, and learning from you and receiving smicha from you and being part of an institution that doesn't care about gender and it doesn't care about gender identity, I hope, and ordains anyone who's committed to halakha. And I'm so happy that your Talmidim are going to go out in the world and hopefully have the courage to deal with whatever bayot that are going to happen in the lives of Am Yisrael, whatever they may be, to really continue to have Torah be Torah Nitzchit and Torah T'chaim. So I think there's a little bit of time left. I don't know, I've sort of revealed my heart. I have no idea if this is what people wanted to hear or what you were interested in, but I'm happy for people to ask me any question about anything or whatever. I'm finished. So thank you very much, Rachel. I appreciate the sentiments. Thank you very much. The question, anybody? I can't see everyone, so I don't know if they're yeah, they're here. if people are raising your hands or anything. רחל, זה באמת היה מאוד מרגש וממש נוגע ללב, לשמוע גם את כל התהליך הזה שאת עברת. רציתי גם לשאול אם זה ששיטת הלימוד בבית מדרש הראל, שלומדים גם נשים וגברים ביחד, אם גם לזה היה, אם את חושבת שגם לזה יש השפעה על הדרך עיצוב של ההסמכה של הרב, בניגוד נגיד למקומות כמו מערת או לינבנבאום שלמדת בהם. זאת אומרת, עצם זה שאתה יושב ולומדת הלכות נידה, כשרות, שבת, כל הדברים האלה ביחד עם גברים, אם היה לזה איזשהו תובנות מיוחדות בשבילך. זו שאלה טובה. אני מרגישה שתי דברים שונים. כאשר אני בוחרת רופא, אני אוהבת לבחור רופאה, אם יש לי אופציה, כי אני באמת מרגישה לפעמים שאישה יכול להבין את הגוף שלי יותר טוב, ובוודאי אם זה דבר ספציפי, אני רוצה הרופאה בלי קשר למגדר הכי טובה, אבל אם אני יכולה לבחור, אני לפעמים אוהבת רופאה.
ואני לפעמים חושבת האם זה אותו דבר בתוך ההלכה, כאילו, כל המאות שנים שאנשים שהם לא אנשים יצטרכו לדבר עם רב שהוא האיש, אני חושבת שזה כל כך חשוב, I'm going to לחזור לשאלה שלך, this is like קשור, אני חושבת שזה כל כך חשוב שעכשיו יש אופציה שכל אחד יכולים לבחור את המגדר או בן אדם שהוא מקשר להם אם מגדר ישפיע על זה. אז מצד אחד אני אומרת שזה חשוב שיש משהו שרק מבינים אם אנשים חיו את זה. מצד שני אני לא מבינה את זה, אני לא מאמינה בזה בכלל, ואני חושבת שבן אדם הלכתי צריך להבין כל בן אדם, וצריך להיות את the capabilities, whatever capabilities is, כאילו לראות בן אדם כמו שהוא, אם אתה גבר ואני אישה, שאנחנו עדיין יכולים להבין אחד את השני. ובגלל זה, שזה באמת, אני חושבת, הדיל, אני חושבת שאם לומדים ביחד, וזה לא קשור בתוך מגדר, מבינים אחד את השני, וזה גם פותח את האופציות איך לקרוא טקסט, כי כל אחד רואה את הטקסט עם המשקפיים שלו, אז אם אני קוראת טקסטים ולומדת עם ולומדת מי, אנשים שונים ממני, קשור למגדר, קשור לכל דברים אחר, זה אחד מהדברים שאני נהנית כל כך להיות מורה במכון פרדס, שיש לי תלמידים that are so diverse, אני חושבת שעולם התורה רק גודל מלשמוע מבטים שונים, רעיונות שונות, מאנשים שונים, אז I think overall I believe more in diversified learning, diversity with Migdar and diversity with anything. שזה רק יטוב לעולם התורה. I don't know if I really answered your question, but maybe. I'm so much more articulate in English, you should all know. I didn't, אני לא קראתי לכם את הטקסט האחרון בתוך הדף, כדאי לכם ללמוד את זה בעצמכם, אם אתם לא מכירים, זה טקסט מהמדרש ההלכה, במדרש ההלכה לספר דברים, ומתקופת התנאים, וזה אחד מהטקסטים הכי אהובים עליי. If there isn't a question, maybe I'll just learn that text and we'll end with that. איך זה נשמע לך? Does that sound good? בסדר. Yeah. I don't, אולי אתם מכירים את זה, אם לא כדאי לכם. רק שתדעי, כן. that letter that your grandfather wrote to the Jerusalem Post Yeah. about knowledge as opposed to understanding, I quote that very often. Oh, I'm glad that you know it. Some of them might have heard it from me in the past couple of years. Well, Belda Lindemann had it framed in her living room. That's how I first heard about it. She had it framed in a thing on her coffee table. Okay, let me share my screen again. Where is it? זה מדרש הלכה קשור לספרי במדבר, לא דברים, סליחה. בנות צלפחד באות למשה, לטעון שבאמת למרות שלאבא שלהם לא היה בנים, הוא צריך להיות זכאי לקבל נחלה בתוך הארץ, וזה באמת דוגמה הראשונה, דוגמה הראשונה שרואים התפתחות ההלכה בתוך התורה עצמו, כאילו הם באים להתלונן למשה, ואז משה מביא את הטענה שלנו לאל, והאל משנה את ההלכה שאם אין בנים, בנות יכולות לקבל נחלה, והמדרש מתאר, מדמיין מה קרה לפני שהם באו למשה. וכתוב, כיוון ששמעו בנות צלפחד שהארץ מתחלקת לשבטים, לזכרים ולא לנקבות, נקבצו כולם זו על זו ליטול עצה. ראשון, אני מאוד אוהבת את התיאור הזה, של קבוצת נשים או קבוצת אנשים שבאים ביחד, לשמוע אחד מהשני, ולחשוב ביחד מה יהיה הדרך הלאה. כי אני חושבת שכמו שאני אמרתי, אם עובדים ביחד, יותר מבן אדם אחד, התוצאה כל הזמן יהיה יותר טובה. אמרו,
וזה היה המחשבה שם. לא כרחמי בשר ודם, רחמי המקום. בשר ודם רחמיו על הזכרים יותר מנקבות, אבל מי שאמר והיה העולם אינו כן, אלא רחמיו על הזכרים ועל הנקבות, רחמיו על הכל. זה מדהים בשבילי, הכי מדהים שזה תנא, גבר תנא בתקופת התנאים חשב ככה, כאילו הוא בצד שני, בצד ראשון אפשר להגיד שזה כואב, זה אומר שאנשים they're misogynists, כאילו שהבן אדם יש לו יותר רחמים לזכרים, אז זה כואב, אבל זה מה שאני רואה בעולם. אבל בנות צלפחד טוענות, אבל זה לא מה שהאל חושב. כי האל לא עושה הפרדות לגבי מחדר, כי האל ברא את כל בן אדם, ואז האל יבין את הבעיה והכאב שלהם, ועל בסיס האמונה הזאת, זה נתן להם את האומץ והכוח לבוא למשה לטעון את הטענה שלהם. ולמרות שזה כאב לי לקרוא, זה נתן לי גם הרבה, it just gave me, זה נתן לי נחמה, וזה העולם של, זה העולם שלי, כאילו, ואני, יש הבדל בין מה זה התורה הנצחית, איך האל מסתכל על בני אדם, שבעיני האל יש שוויון בבני אדם, גם במגדר, ואני גם מאמינה בתחומים אחרים, והבעיות שבאות בתוך העולם, או גם בתוך ההלכה, הם דברים שבאים מאנשים. וכל הזמן אנחנו צריכים לשאוב, לקבל לרמה או לכיוון שמי שברא את כל בני אדם היה מצפה לבני אדם. ובצד אחד זה לפעמים כואב, שרואים בתוך המקורות השפעה מהעולם הרחב לגבי המגדר או לגבי כל מיני דברים, אבל זה גם נותן לי אומץ, כי אם בתקופה שהם דיברו, או בתקופה של כל ההלכה, יכול להיות השפעה מעולם בחוץ, זה אומר גם בתקופה שלנו, וגם את הקול שלי יכול להשפיע מהקול של העולם הרחב, והידע שאני מקבלת בעולם הרחב, וגם אפשר לבטא את הקול הזה בתוך ההלכה. And so, גם שזה, that it's brought a lot of the negative baggage, אבל זה גם הפתרון ללכת קדימה. So, that, I totally believe in the historical influence on halakha, and that is the beauty of halakha to me. I'm finished. Okay. Thank you. תודה רבה. It was great to see you again. It was a pleasure. If anyone wants to email me a question privately, my email is on that sheet, and I'm always happy to be connected and proud to be connected to Har'el. So I just want to know about your relationship with your grandfather. Did he have an idea of where you were headed? Well, he passed away. Are there any other grandchildren that are in the same path as you, or you hold the Yerusha? Okay. One thing I forgot to say about myself, we're talking in English now. That was very nice of you. First of all, one thing, I talked a lot about women and halakha. No, it's better. But the thing I actually truly love is the study of Mishnah, which I got from my uncle, Dov Berkowitz. And that is like really this is my passion, but my other passion is learning Mishnah and Gemara and like literary structure of Mishnah and all that. But I was just thinking of my family members. But Saba sheli met b'hatchalat hatishim. And so I was like just after college. I had just graduated college. זה היה באמת כאב בשבילי, כי אני גדלתי in Boston, Massachusetts, והוא היה כבר בארץ, והם נסעו כל חורף, הם נסעו לפalm Springs, California, because the weather was better, מזג האוויר היה יותר טוב
שמה מבארץ, ואז ראינו אותו פעמיים בכל שנה שהם הגיעו, ואז כשהם עזבו. אני הבכורה מ7 ילדים, ולא היה לנו כל כך הרבה כסף לטוס את כל המשפחה לארץ, אז ראינו אותם שהם הגיעו לארצות הברית, אז היה לי קשר איתו כסבא, כאילו אני ידעתי שהוא כתב ספרים, אבל הוא היה סבא שלי, ורק בתוך הזמן שהייתי באוניברסיטה, כאילו התפתחתי וקראתי כמה מהספרים שלו, ובאמת הבנתי מי הוא, I was really looking forward, זה אחד מהסיבות שהחלטתי מיד אחרי שגם סיימתי את האוניברסיטה, שאני רוצה לחזור לארץ, כי רציתי להיות אותו. שהייתי קודם בארץ לשנה, למדנו ביחד פרשת השבוע, דברים כאלה, אבל לא היה לנו שיחות ארוכות לגבי כל מיני נושאים. פעם שאלתי אותו לגבי נשים במניין הכתרים, אבל זה לא, אחרי האוניברסיטה היה לי כל מיני שאלות שרציתי לשאול אותו, ואז הוא באמת נפטר לפני שיכולתי לדבר איתו ישר, and it was extremely painful for me. אז אני דיברתי אותו כל מיני נושאים, והיה לי קשר מאוד טוב איתו, אבל לא כמו שהיה יכול להיות if I was older. אבל זה החיים, יש לי את הדוד שלי שאני מרגישה, הוא שונה מהסבא שלי, אבל הוא באמת מבין את הפילוסופיה של הסבא שלי, אז אני לפעמים לומד דברים ממנו, למרות that we're very different. And what was the question? Are there any other grandchildren? There are no other grandchildren that have really gone into the rabbinate, no. No, so. Okay. טוב, Okay, תודה רחל. רחל.